הזה, אתה בני הקדוש. בניגוד לרבים אחרים, לא התבלבלת, לא טייחת, לא שיקרת לעצמך באיזה מין תרבות פוליטיקלי קורקט המאוסה. אתה בני יצאת להיפרע מהשוחטים, מהחוגגים, מהשותקים, מהמגמגמים גינויים רפים. יצאת באהבה שבך להשמיד את הרוע הצרוף הזה, לא רק כדי להגן, לא רק כדי שזה לא יקרה שוב. אתה יצאת בני האהוב, יונתן. אתה יצאת בשליחות מוסרית שאין נעלה ממנה, להחריט את הרוע המרוכז הזה מהעולם לטובת האנושות כולה. ידעת שאת הטוב והשלום לא קונים במילים, קונים במעשה גבורה כמו שלך. יצאת להציל את החטופים היקרים והאהובים שלנו, שאנחנו מחבקים מכאן את המשפחות שלהם, האחיות והאחים האהובים. אנחנו מצדיעים לכם, משפחות חטופים, אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו מצדיעים לעמידת הגבורה שלכם. לפני שנכנסת לעזה, עשית, רבת עם הממם שלך כדי להיכנס, כי זו הייתה השליחות שהבנת אותה. שלחת הקלטה למשפחה ואמרת שהמשפט שאנחנו כל כך גאים בו, אמרת, עכשיו תורנו. ככה, בפשטות, עכשיו תורנו. תודה לך בן אהוב שלי, שבשתי מילים סיכמת ערבות, אהבה, עם ישראל חי, רעות ועוצמה. עכשיו תורנו. תודה לך בן שלי.